הזוהר הקדוש אומר שבזמן הזה של ליל הסדר, הקדוש ברוך הוא מכנס את כל פמליה של מעלה. מכנס את כל המלאכים, משרתי עליון. אומר להם, לכו תרדו למטה, לבתים של עם ישראל, ותראו שמה איך משפחים אותי, איך מפארים אותי. וכל המלאכים יורדים בית בית בעם ישראל, ושומעים את הדברים והתשבחות שכולם מדברים על הקדוש ברוך הוא. והם חוזרים למעלה לפני הקדוש ברוך הוא, ומספרים לו את כל מה שהם שמעו. כמה היללו אותו, כמה שיבחו אותו, כמה פיארו אותו. אומר הזוהר הקדוש באותה שעה, יש שמחה גדולה בשמיים. יש שמחה אדירה בשמיים בזמן הזה שיהודים יושבים פה למטה בבתי ישראל ומספרים בשבח הקדוש ברוך הוא בכל הניסים והנפלאות שהוא עשה איתנו. ובספר קו ישר אומר, ככל שהאדם מרבה יותר בסיפור יציאת מצרים בליל הסדר, ככה הוא יזכה לראות יותר ניסים במשך כל השנה כולה. ככל שהאדם מרבה לדבר בסיפור יציאת מצרים, בדברי השירות ותשבחות לקדוש ברוך הוא על כל הניסים שהוא עשה איתנו, ככה הוא יזכה לראות שפע גדול ואדיר. לכן אתם תראו שבלילה הזה, בגלל שהוא כל כך גדול, כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו. יש הרבה יצר הרע. אנשים מגיעים, כל אחד מרגיש שהוא מלך, הוא קנה איזה חליפה חדשה, הוא מרגיש שכולם צריכים לכבד אותו, כולם צריכים לקום לכבודו, ומתחיל מתחים ומריבות, והוא יישב פה ואתה תישב כאן, והוא יסתכל עליי והוא אמר לי ככה. זה בדיוק הדרך של היצר הרע, בגלל שהלילה הזה זה לילה גדול. הוא מכניס לאדם כל מיני שטויות וכל מיני חשבונות. מי שרוצה לנצל את הלילה הזה כמה שיותר, הדבר הראשון זה לדעת לוותר. לא להתעסק בקטנות, לא להתעסק בכל השטויות האלה. להחליק ולזרום. אסור לכעוס בלילה הזה. ככל שהאדם יהיה שמח בלילה הזה, לא יתעסק בכל מיני דברים של הבלים ושטויות, לא ייתן ליצר הרע להפיל אותו בכל מיני דברים קטנים, והוא יספר ביציאת מצרים, הוא יזכה לראות ניסים ונפלאות אשר לא נבראו בכל הארץ.